שלום לכם, היום נדבר על הלחימה של כוחות צהל נגד חיזבאללה בדרום לבנון. ארגון חיזבאללה בלבנון חטף בשבועות האחרונים מכות קשות מאוד בישראל, אבל הוא מנסה להתאושש בסיוע של יועצים צבאיים איראנים. סוכנות הידיעות רויטר זה מדווחת מפי מקורות המעורים בפעילות של הארגון, כי הוא עדיין מחזיק במלאי נשק בלתי מבוטל שכולל טילים מדויקים שטרם נעשה בהם שימוש, וכי הוא מתכונה למלחמת התשה ארוכה בדרום לבנון עם פיקוד צבאי חדש שיכווין את ירי רקטות לעבר ישראל וגם את הלחימה בשטח. צהל לוחם בעוצמה בדרום לבנון בכפרים השיעים לאורך הגבול עם ישראל, שם בנה חיזבאללה מאז סוף מלחמת לבנון השנייה תשתיות טרור נרחבות וצהל משמיד אותן. ארגון חיזבאללה הודיע שלשום כי המערכה בדרום לבנון רק בתחילתה. מוחמד עפיף, אחד מדוברי החיזבאללה, אמר במסיבת עיתונאים בבירות כי ההתנגדות נמצאת במצב טוב והמאגר האסטרטגי שלה בטוב. אלפי לוחמים מתאבדים הם בשיא המוכנות להגן על לבנון ומוכנים להילחם ולנקום את דמו של חסן נסראללה, כך הוא אמר. הרמטכ"ל הרצי הלוי סייר שלשום בדרום לבנון עם ראש השב"כ רונן בר ואמר כי אנחנו לא עוצרים עד שאנחנו מחזירים את התושבים בביטחון. גורמים ביטחוניים בישראל מאשרים כי לחיזבאללה עדיין נותרו טילים מדויקים וכי הוא לא משתמש בהם משתי סיבות עיקריות. אחת, הוא מחכה לאור ירוק מאיראן אשר חוששת מתקיפה ישראלית על אתרי הגרעין או מתקני הנפט שלה, וייתכן שהיא תשתמש בטילים המדויקים האלה של חיזבאללה כחלק מהתגובה שלה על ההתקפה הישראלית הצפויה. הסיבה השנייה, חיזבאללה חושש ששימוש בטילים האלה יגרור תגובה ישראלית חזקה והרחבת התקיפות שלה לתשתיות אזרחיות קריטיות בלבנון. בינתיים צהל לא עוצר, הוא ממשיך במבצע הקרקעי בדרום לבנון להסרת האיום על תושבי הצפון. הנפת דגל ישראל בכפר הלבנוני מרון רס והריסת פסלו של הגנרל האיראני קאסם סולימני, כל זה משגע את החיזבאללה, זה נתפס בעולם הערבי כקיבוע של תמונת הניצחון הישראלי, למרות שהמלחמה עדיין בתחילתה. פרשנים בלבנון אומרים כי ארגון חיזבאללה מתכנן להילחם בכוח רב בדרום לבנון נגד הפלישה הקרקעית הישראלית שמטרתה להדוף את כוחותיו מעבר לנהר הליטני וליצור מציאות ביטחונית חדשה על הגבול עם ישראל. חיזבאללה טוען כי יש לו יתרון קרקעי על פני כוחות צהל מכיוון שהוא הכין היטב את השטח ואת לוחמיו המיומנים, הוא הכין אותם לפלישה הישראלית כמה שנים, ולכן התוצאות לטענתו יתבררו בקרוב בשטח. עם זאת, בחיזבאללה לא לקחו בחשבון כי יחידות צהל שנלחמות כעת בדרום לבנון צברו ניסיון קרבי רב של מלחמה נגד כוחות קרקעיים המצוידים בטילי נ"ט במהלך השנה האחרונה ברצועת עזה, אם זה החמאס או הג'יהאד האסלאמי. לחיזבאללה אין תשובה לשימוש המסיבי שישראל עושה בחיל האוויר שלה ונותן סיוע אווירי מסיבי לכוחות הקרקע, מרכך את המטרות של חיזבאללה. גורמים בחיזבאללה מתדרכים פרשנים בלבנון כי ישראל מנהלת מלחמה של פחדנים במחאות מהאוויר וחוששת מלחימה קרקעית פנים אל פנים מול חיזבאללה. כמובן שמדובר בשקר גס, אבל ניכר שזה מאוד מטריד את החיזבאללה, לכן רצוי מאוד שצהל יגביר את השימוש בחיל האוויר עוד יותר כדי לצמצם את מספר האבדות בקרב הלוחמים על הקרקע. חיזבאללה ינסה לדברי אותם פרשנים לבנונים לגרום כמה שיותר אבדות לחיילי צהל כדי להראות שהוא ששולט בשטח וגם להעלות את המורל הירוד של לוחמיו, לכן טוב יעשה צהל אם הוא יתקדם בזהירות רבה לעבר השגת המטרות הקרקעיות. אין מה למהר, הקטישה האווירית של חיזבאללה היא חשובה מכיוון שאין לו תשובה טובה על ההפעלה של חיל האוויר הישראלי. הכרעת הכוח הצבאי של חיזבאללה בדרום לבנון והדיפתו אל מעבר לנהר הליטני היא משימה חשובה מאוד שתיתן לישראל קלף מיקוח חשוב מאוד בכל הסדר מדיני עתידי בלבנון. היא גם תסייע להחזיר את עשרות אלפי המפונים לבתיהם מגבול הצפון. צהל חייב להשמיד כל בית בכפרים השיעים בדרום לבנון שבו נמצאו תשתיות טרור של חיזבאללה ולצרוב את המסר הזה בתודעה של הלבנונים. בסופו של דבר תושבי הכפרים האלה הם שיעים, הם שמהווים את הבסיס של כוח רדואן שתכנן לכבוש את הגליל ולעשות ביישובים ישראלים ובסיסי צהל טבח גדול יותר מאשר הטבח שעשה חמאס ביישובי עוטף עזה ב-7 באוקטובר.
המדיניות של צה"ל צריכה להיות מדיניות של אדמה חרוכה בכל הכפרים השיעים שסמוכים לגבול עם ישראל, אבל זו כבר החלטה של הדרג המדיני. אסור לרגע לשכוח כיצד החיזבאללה הרס בשנה האחרונה את כל היישובים הישראלים בגבול הצפון. אני מודה לכם, אנא עשו לייק או אגיבו על הסרטון הזה, מכיוון שזה מסייע לאלגוריתם להפיץ אותו. תודה רבה.